לא, אמא. אני עושה סרט. עכשיו אני אתקשר לסוזן דלל. עכשיו אני אנסה להתקשר לסמטה, נראה מה הם יגידו. עכשיו אני אנסה את מזלי בחנות. אני יודעת שהם לא צריכים כרגע, אבל מאוד חשוב לי להציג בחנות. לא, אמא. אני עושה סרט. זה קורה עכשיו. שלום, אני רנן ואני יוצרת רב-תחומית. להזמנות כרטיסים לשישור ושבת ולהשארת הודעה, הקש 9. הלו? שלום. שלום. אני רנן ואני יוצרת מדברת רנן, אני יוצרת רב-תחומית בתיאטרון ואני יוצרת הצגה שמשלבת תנועה ווידאו ארט. מספר שניות. ואני רוצה לשלוח לכם פיילוט. אוקיי. אתה יכול להעביר אותי אליה? מחר. אוקיי, תודה רבה. להתראות. המנהלת המנפית לנצאת איתי מחר. אני יוצרת הצגה ואני מאוד רוצה להציג אותה בחנות. אני חושבת שזה כאילו המקום הכי מתאים לה. אוקיי, אז אני בכיוון טוב, כאילו טוב שדיברתי איתו. הם לא צריכים, הם בכל זאת יסתכלו ונראה מה יהיה. שמי רנן.